אז הסיפור האישי מתחיל ככה. יום אחד הייתי בקרב המאכל של שדה בוקר, והשומר ראש של בן גוריון מגיע, הוא אומר לי, אלישה, בן גוריון קורא לך. טוב, לא נעים, הכניסתי לאוטו, דוד שקולרה, אני מלוכלך, אני דופק בדלת, בן גוריון יושב בסוגיה, אני מתכנס. אני נכנס, אלישה, היום היו אצלי צרפתים, ועשינו לחיים, והם השאירו את הבקבוק, רוצה שלוק? רוצה להתקלח, זה קראת לי. טוב, אז הוא אומר, נוותר על השלוק, לא בשביל זה קראתי לך. אז בשביל מה כן? ואז הוא אומר, תשמע, מה שהם אמרו, שהם נפרדו לשלום, לא נותן לי מנוח. אני מצטט אותם. לעולם לא יהיה לכם יין איכותי כמו ששתינו עכשיו. אז הוא אומר, אלישע, אפילו פה למנוחה. מאוד שיבחה את ענבי המאכל שלנו בקיבוץ. המשימה הבאה שלך זה ענבי יין ויין איכותי, לפחות ברמה של הצרפתים האלה. אני אומר לו, רק סיימתי את הפקולטה, והמומחים אמרו לי שזה בלתי אפשרי. אני מקצר, והוא אומר, עכשיו תקשיב לי, אם המומחים אמרו בלתי אפשרי, החלף המומחים. אני אמרתי לו דחילה, אבל לא אמרתי שאני רוצה להתקלח. ואז הוא החליט לשחד אותי. ואמר, תראה, אני מעל גיל 80, ואם אני אתן לך מתנה, אתה תבטיח? אז אמרתי, קשה לי. אז אני אתן לך אפילו ספר, פה, מאחד מ-5,000 ספרים פה בספרייה. אז אני מאסף, אני גם אחתום לך בפנים. אז אמרתי עוד פעם, דחילה. לכבודכם, הבאתי את הספר הכי יקר בספרייתי. אדיו. לא שיטת צבע. אסור היה לו ללכת בחולצה עם העת עם הדיו שלא יכתים. בוא נציטה עליו רק עם האור. אבל מיד המכתבה, הוא התיישב, אני חיכיתי, רוצה כבר מקלחת, והנה הספר. זה באמת היסטוריה. אנחנו רוצים לראות בקבוק יין. לא, זה... איכותי. לא שם שתי אותו. בארץ, בארץ, יש שאלות מאוד טובות. עכשיו זה עניין של ויכוח בין המשורר למדינאי, ובן גוריון נהג להגיד לנתן אלתרמן לא פעם, הרי אינך איש זקן, למה לא תחליף שם משפחתך? נתן אלתרמן המשיך בן גוריון לקרוא לו נתן, כי הוא לא הסכים. בן גוריון הרי שינה מגרין לבן גוריון. טוב, אז תראו את החתימה ותראו שהדיו נשארה כולה כמו שהוא כתב. זה כבוד גדול. וזה ב-9-11. שנה לפני מותו. אלישע זורגיל, מה הוא כתב שם אבל? בדידות. בדידות, אבל בן גוריון.